ליד הפסנתר. בלילות של ירח מלא, של רן צור. הרגש מהם קודם כל להיות חלק מפסטיבל כזה עם אמנים כאלה שאני כל כך כל כך מעריכה, ודברים כל כך מיוחדים, וגם הערב של שלמה גרוניך שיהיה. בערב שלנו, זה דבר שאני מפנטזת עליו כבר הרבה זמן, להראות את הצד הנשי של ערן מזוויות שונות, של נשיות שונה. והאנשים שיהיו איתנו זה אונילי, שהיא בחורה מחתרתית יותר שעושה מוזיקה אלקטרונית, אלקטרו יותר נכון, איה קורם שביצעה כבר בעבודה עברית, עשתה ביצוע יפהפה לערב בית כסלב, אני, אולי רונה קינן תצטרף אלינו, אלמה זוהר, טל גורדון. ערן צור זה אהבה ישנה? לא, זה תגלית מאוד חדשה שלי, זה גילוי ממש... בגלל שבאתי מהקלאסי ועברתי לג'אז, אז יש הרבה אזורים שאני ממש בורה בהם. ואני זוכה להכיר דברים נפלאים, מה שבשביל כולם זה, ברור. אז בשבילי זה ראשוני לחלוטין, ואני מקשיבה לזה עם אוזניים, ממש שום דבר לא ברור מאליו. וגיליתי אותו ממש לא מזמן, ולמעשה אחת מהפעמים הראשונות ששמעתי אותו, זה שמעתי את בלילות של ירח מלא בביצוע של זמרת מדהימה שקוראים לה ענת בן חמו, והתמוטטתי לחלוטין, והתחלתי לחקור ולחקור ולחקור. ועכשיו זה ה... רינה, חייב לתת לך מחמאה על הביצוע, שהוא היה מדהים, ממש מדהים. וערן צור מעורב בסיפור הזה? ערן יודע. הוא יהיה מעורב כי אני רוצה... נראה, כשיהיו לנו כבר את השירים, בדיוק כשכל אחת רוצה לשיר, אז אני ארצה לדעת ממנו על אולי איך שירים מסוימים נולדו, או אם יש לו איזה קוריוזים על כל מיני שירים. נראה מה שירגיש לו, נכון. אבל אני רוצה שזה יהיה לו גם להתבונן, כאילו שהוא גם יזכה לראות... אני בטוחה שהוא יהיה מופתע, ביצירה לפעמים דברים יוצאים לנו מבלי מודעות לכל הרבדים, הרי זה כל כך כל כך עמוק, כל כך אינסופי, אז אני רוצה שזה תהיה הפתעה גם בשבילו. מה היחסים שלך עם הפסנתר? יחסים מורכבים. נראה לי שלכל ילד שצומח מנגינה קלאסית זה יחסים מעורבים. אבל אחרי שסיימתי עם המשמעת והטכניקה, שהייתה חיונית ומאתגרת מאוד, עשיתי איזו תקופת הפסקה, ואז התחלתי לצאת עם הפסנתר רק מאהבה, ורק להכיר אותו, ורק מוזיקה, פשוט מוזיקה. אז מעכשיו זה... בשנים האחרונות זה באמת זה סיפור אהבה ממש מרגש, כן, של גילוי וראשוניות גם. יש לך בתוכניות לעשות איזה ערב פסנתר? כן, מתישהו. אז קודם כל שלך בהצלחה בפסטיבל הזה. ואני מקווה שאני נפגוש אותך פעם בערב פסנתר כזה. כן, גם אני מקווה. זה יקרה. תודה למרינה. תודה ליוסי וכל משפחת חרסונסקי. חיוך הצילים